אתה חונה לאדם דעת, עומד לשמונה, וחנה ממך חוכמה, בינה ודעת. באמת ככה, באמת צריך הרבה התבוננות בזה. ובפרט שבאמת כל תיקוני העולם זה החוכמה, בינה ודעת. ובאמת כל תיקון העולם. אז צריך קצת יישוב הדעת לראות למה זה בדיוק ככה. בלי נדר זה. אני באמת נתבונן בזה, כי זה... צריך קצת... רק יש צעד, סתם אני רק אומר, זה מן הסתם קשור, יש צעד שהדעת יותר גבוהה מהחוכמה והבינה, ויש צעד שהיא באה אחריהם, ביותר נמוכה. הדעת זה נקרא חיצוניות הכתר. הדעת זה חיצוניות הכתר. וזה... זה, אני אומר, אני רק אומר את זה ככה בכמה משפטים, לא צריך ככה לשוב הדעת. הרי יש שתי מציאויות באדם, מחשבה והרגשת הלב. ובאמת, אם אנחנו גם מתבוננים, זה שתי מציאויות מאוד שונות במהותם זה מזה. ואנחנו רואים שיש משהו שאדם חושב, הוא מרגיש את זה בלב. המחשבה מהירה לב.